בוקר טוב, היום 17/1/23, כ"ד בטבת תשפ"ג, המרואיין ארנון נוני תוסיה כהן בביתו ברעננה. מותר לקרוא לך נוני? כן, בשמחה. ספר את הסיפור שלך בבקשה ותתחיל בבית אבא, בית ההורים. אוקיי, אז אולי נתחיל קצת על עצמי. אז שמי ארנון תוסיה כהן נוני. יש לי 4 ילדים, ואנחנו גרים ברעננה. אני אומר לעצמי שאני ירושלמי שגר ברעננה, נולדתי בירושלים, וגרתי שם עד 95. אז נסענו לארצות הברית וחזרנו לרעננה, ככה שמ-98 אני גר ברעננה. המשפחה שלי, אבי נולד בחלב בסוריה ב-1917. הוא עלה לארץ עם משפחתו ברכבת הראשונה אחרי מלחמת העולם הראשונה, 1919, ועלו ובאו לירושלים. המשפחה שלהם זו משפחה שעסקה תמיד במסחר בבדים. חלק מהמשפחה הגיע למנצ'סטר, ושם ייצרו את הבדים, והם מכרו את זה בכל מקום שהיו. יש משפחה בדרום אמריקה, משפחה מאוד ענפה. הם הגיעו לירושלים ב-1919, והסיבה הייתה שבעצם היה בעיות של סכסוכים של מסחריים של סבא שלי בחלב, ואז החותן שלו שהיה סוחר בירושלים, גם בדים, הזמין אותו לבוא אליו. והם פתחו חנות בעיר העתיקה בירושלים. הם היו בעיר העתיקה עד 36, עד מאורעות של 36, ואז הם עברו לממילה והמשיכו בירושלים. אבא שלי היה עורך דין, למד בירושלים, והיה עורך דין פרטי במשך כל ימיו. אמי באה ממשפחה הגיעה מכל מיני מקומות. האמא שלה הגיעה מאנגליה, אבל במקור מרוסיה. אבא שלה גם היה מפולין, אבל הגיעו הרבה שנים קודם. הם הגיעו באמצע המאה ה-19 לארץ, ובעצם מצד האמא שלי אני דור 6 או דור 7 בירושלים. הם הכירו בירושלים, התחתנו, אנחנו 5 אחים ואחות אחת, ובעצם אני נולדתי בקריית משה בירושלים. אחרי כן עברנו, כשהייתי בערך בן 9, עברנו לקריית יובל, ושם גרתי עד הגיוס לצבא, וגם אחרי שהשתחררתי מהצבא. כשהתחתנו ב-1981, עברנו לגור ביפה נוף, ואחרי כן ברמות. ובעצם גרתי בירושלים מלבד הצבא והלימודים, עד שנסענו לארצות הברית ב-95. אני למדתי בטכניון הנדסת חשמל, אלקטרוניקה, והתחלתי בתור מהנדס. הייתי קצת בהדסה, אחרי כן עברנו, אשתי בת קיבוץ, אז היינו שנה בקיבוץ בלהבות הבשן, ואחרי כן חזרנו לירושלים, ועבדתי בחברת תלרד, ושם עבדתי 13 שנה עד שנסענו לארצות הברית, והייתי המנכ"ל של החברה בארצות הברית. חזרנו לארץ, ואני הייתי מנכ"ל של חברה בשם רדקום, במשך 9 שנים, ואחרי כן עזבתי והקמתי חברה, ובעצם הייתי בחברה הזאת עד לא מזמן. אני עד היום בבורד שלה, אבל הייתי היזם של החברה, הייתי יושב ראש של החברה, וזהו, חברה מתקדמת יפה. יש עוד משהו שאתה מעוניין לדעת על המשפחה,
איפה הכרת את אשתך? הכרתי בירושלים, היא למדה מוזיקה באקדמיה, והכרתי אותה, הכרתי אותה כמה שנים לפני שבעצם התחברנו ביחד, ודרך חבר משותף, וזהו, התחתנו ב-81. אחים, אחיות עוסקים בעריכת דין או ש... יש שניים שהם עורכי דין, רופאה, אחד שעוסק בנדל"ן ואחד שעוסק ב-HR בהייטק. אף אחד לא בסחר בבדים. אף אחד לא בסחר בבדים, ממש לא. זה דבר שזה, אבל יכול להיות שזה שלפחות זה שבנדל"ן, הנושא של המסחר, הוא כן נמצא איפשהו בגנים. יפה, תנועת נוער. תנועת נוער, הייתי בנוער העובד והלומד, אבל, זאת אומרת, שמרתי איתם על קשר, אבל בעצם איך בכיתה י' עזבתי את זה, הצטרפתי אליהם כשהם היו בגיוס בנחל, הצטרפתי אליהם, הייתי בקיבוץ, איך קוראים לקיבוץ? יוטבתה, במשך איזושהי תקופה יחד איתם, אבל לא במסלול של התנועת נוער. איזה חוויות ירושלמיות יש לך? יש הרבה חוויות, זה... לדוגמה, כמה דוגמיות. לא יודע מה זה, איזה דוגמיות. תשמע, לראות בירושלים זה משהו מאוד שונה. אני למדתי בבית ספר בטכניון האוניברסיטה, וגרתי בקריית יובל. אז כל הנושא שלה היה, למזלי, באותה תקופה, היה לנו טוסטוסים. ויכולתי בעצם לנוע בכל רחבי ירושלים, ככה שהחברים שלי היו בכל ירושלים, בעיקר דווקא מאזור תלביה, איכשהו התנקזו כמה מהחברים, אז היינו נוסעים הרבה, הייתה תקופה מעניינת, הייתה שביתה גדולה, כשהייתי בשישית, בכיתה י', הייתה שביתה של חודש ומשהו, והיינו נוסעים ומטיילים עם הטוסטוסים, זה היה בדיוק המזל עם הטוסטוסים, והיינו נוסעים, כולל היינו נוסעים לעיר העתיקה באמצע הלילה, לקנות את הבייגלה ולקנות את הפיצה, ומטיילים ושותים שם וחוזרים חזרה ויושבים אצל מישהו, חוזרים חזרה ב-3-4 בבוקר, זה הייתה חוויות, היו חוויות בלתי רגילות. מלחמת ששת הימים, אתה זוכר משהו? כן, מלחמת ששת הימים, פחות או יותר הייתי בר מצווה. אנחנו גרנו בקריית יובל, ובעצם הנוף שלנו היה צפון ירושלים. אז א', הייתי בבית ספר כשהתחילה המלחמה, ונפלו על בית ספר מספר פגזים, וממש פגעו, אנחנו ישבנו באולם הספורט שהיה בתחתית, ונפלו למעלה כשהגיעו למרגמות, כי זה היה קרוב, בית ספר תיכון האוניברסיטה הוא קרוב לכנסת. אז היו שם נפילות, ובאיזשהו שלב שהיה קצת עצירה, אבא שלי בא ולקח אותי. נסענו וראינו בדרך מכוניות צרופות וכל מיני דברים כאלה. והגעתי הביתה ונכנסנו למקלט, והיינו מדי פעם מוציאים את הראש החוצה בשביל לראות מה קורה. ויכולנו לראות בעצם את כל ההתקדמות הלחימה בצפון ירושלים. גם לידינו היה בסיס צבאי, ולכן ראינו, נפלו עלינו לא מעט פגזים, לא ממש פגעו בבית, אבל רסיסים הגיעו עד הבית. אבל ראינו את כל המלחמה באזור של נבי סמואל, ראינו את התנועה של השריון, זה היה מחזה בלתי רגיל, ובעצם ברגע שנגמרה המלחמה, היה בשבועות, פתחו את העיר העתיקה שאפשר יהיה לטייל בה, היה מוגבל מבחינת התנועה, נכנסנו דרך שער האשפות לכותל, ומשם חזרה דרך הרוב הארמני, ויצאנו דרך שער יפו, ואבא שלי בעצם הסביר לנו פעם ראשונה איפה הוא גדל. זאת אומרת, ראינו את זה, הוא אמר לנו, הנה, אם אנחנו ממשיכים פה, כאן הייתה החנות, וזו הייתה חוויה בלתי רגילה. גם קודם, בעצם היינו הולכים דרך הנוטרדם והר הצופים, בשביל לראות את העיר העתיקה. היינו
מסתכלים, ואין ספק שזה היה חלק מהילדות, זה היה להכיר את ירושלים כמו שהיא, כיוון שששת הימים הייתה כשהייתי בבר מצווה, אחרי כן בבית ספר ארגנו לנו טיולים, כל יום היה חוג להכרת ירושלים, ובעצם פעם בשבוע היינו עושים טיול לכל מיני מקומות, והמדריך שהיה מדריך הגדנ"ע שלנו, היה מקריא לנו מקטעים מהתנ"ך, ומראה לנו את המקומות האלה. אז ככה שזו הייתה היכרות ירושלים, ועד היום אני גם מכיר את ירושלים טוב, וגם מאוד מלהיב אותי ירושלים. ומבחינתי, זה מה שאמרתי לך קודם, אני ירושלמי שגר ברעננה. זאת אומרת, הקשר לירושלים הוא קשר מאוד מאוד חזק. גם אבא שלי בצד שלו, וגם אמא שלי, הם גרו ברחוב דוד ילין. סבא שלי היה מאנשי אגודת ישראל, היה במשך, אני לא יודע בדיוק כמה שנים, אבל לא מעט שנים, הוא היה הנציג של אגודת ישראל בעיריית ירושלים, והוא היה המנכ"ל של בית יתומים דיסקין. זה הסבא. סבא, אבא של אמא שלי. לא מהצד, הצד של האבא היה סוחר, הצד של האמא... אבל הצד של האבא היו גם חרדים או... לא, לא, בכלל לא. היו מה שדתיים, מסורתיים, מזרחיים. זאת אומרת, החלבים. אז ככה שכן שמרו על שבת וכן, אבל הכל היה מאוד קל ומאוד קליל. מאוד לא... ההורים שלי לא היו דתיים. שמרו אמנם על כמה דברים וכולי, אבל לא שמרו שבת ולא היו דתיים לחלוטין. אבל כן היינו הולכים לבית כנסת לא מעט, מה שהיום אני כבר לא עושה לחלוטין, אבל היינו הולכים לבית כנסת בחגים, מדי פעם בשבת, אבל זה דברים שלאט לאט ניתקנו מהם. עם המעבר לרעננה, אני מניח. לא, גם קודם. זאת אומרת, לאט לאט, אז מאז והאמת היא שבחגים עם הילדים הייתי הולך לבית כנסת, אבל מאז שהם התבגרו, אפילו זה לא. זה מעניין. כן. זה, אני חושב, אולי לא להיכנס לפוליטיקה, אבל אין ספק שמה שקרה בפוליטיקה ב100 השנים האלה ועד היום, זה בהחלט גרם לי דחייה מהדת ומההשפעה שלה, למרות שלמעשה מי שחיתן אותי, הרב שחיתן אותי היה הרב יוסף. הרב יוסף חיתן אותנו, ולאבא שלי היו קשרים מאוד חזקים עם הרב יוסף וכל החבר'ה שלו, אבל כל ההתנהלות של החרדים והכל גרמה לי להתנתק מהעולם הזה. עכשיו, לקראת הגיוס לצבא, איך הייתה התחושה שלך? התחושה שלי הייתה שאני רוצה לתרום, אני רוצה להגיע לאחי שפיץ. רציתי להגיע לצנחנים, למרות שחד משמעית זה ממש לא מתאים לי באופן המוחלט. מבחינת הכושר, אבל האמביציה הייתה שם. באותה תקופה להגיע, כל המיון נעשה רק כשהתגייסת. ולא נעים לספר, אבל כשהתגייסתי חטפתי שלשול שלא יכולתי לעמוד על הרגליים. אז לא הלכתי למיונים ושם הגעתי לתותחנים. זה מיין אותך. זה מיין אותי, כן. שאלו אותי מה אני רוצה, אמרתי שריון או תותחנים, כי זה מה שהכרתי מהחבר'ה שלי שהתגייסו לפניי, אני התגייסתי בגיוס נובמבר, אז חבר'ה שהתגייסו באוגוסט וסיפורי טירונות שלהם, אז נראה לי שתותחנים ושריון היה נראה לי כמו דברים שהכי מתאימים לי, וזה מה שביקשתי, והגעתי לתותחנים. ותאר את המסלול בתותחנים. אז אחרי הגיוס שלחו אותנו, הבסיס טירונות היה בשומרון. היה חורף נוראי, היינו לבושים, הייתי לבוש 4 שכבות, והייתי עם נעליים ושני זוגות גרביים וניילון בין הגרביים, כדי שמים לא יחדרו, כי זה לא היו נעליים שלא חדרו מים. גרנו באוהלים, אוהלי 10, והיה גשם נוראי,
שהרצפה לא הייתה אפילו בטון, והיה מוצף, היינו הולכים על קרשים כדי להגיע למטעשים כאלה, מסלולים כאלה, וזה היה, באמת לא היה קל. היה... אז עשינו את הטירונות 3 חודשים בשומרון, אחרי כן עברנו לבה"ד 9 בצריפין, ואני עשיתי קורס משנים טכניים. קורס משנים טכניים, זה אלה שעושים את החישובים במפיק, בפיקוד של הסוללה, ומשם הלכתי, שלחו אותי להיות מש"ק מודיעין בפיקוד, במט"פ מרכז, במפקדת תותחנים פיקודית, ואז ביקשו ממני שהתחייב שאני לא הולך לקורס קצינים. ואמרתי שאני לא מוכן, כי אני רוצה ללכת לקורס קצינים, ואז שלחו אותי להיות מש"ק מבצעים באגד ארטילרי בנווה יעקב, שישב בנווה יעקב. ואחרי כמה חודשים שהייתי שם, נשלחנו לקורס מפקדי צוותים. זה היה קורס מפקדי צוותים הראשון. עד אז בתותחנים היו שולחים לקורס מ"כים, יחד עם חי"ר, יחד עם גולני, היו עושים קורס מ"כים. פעם ראשונה שהחליטו לעשות קורס מפקדי צוותים ייחודי לתותחנים, ואנחנו היינו מחזור ראשון, שעשינו את זה בצריפין. אז עברנו שם את המסלול, כולל ניווטים, כולל כל הדברים האלה, ובאחד השבועות, זה בעצם אנחנו כבר מגיעים ליום כיפור, קצת לפני יום כיפור, היינו בחירבת מאחז. עשינו שם איזשהו מסלול, והיינו צריכים לצאת, יצאנו לראש השנה, יצאנו לחופשה הביתה, והיינו אמורים לצאת ליום כיפור, שוב לצאת הביתה. אספו אותנו בחירבת מאחז, ואמרו לנו, תשמעו, הולך להיות איזשהו יום קרב, גם ברמה וגם בסיני, ולכן אנחנו הולכים להקים גדוד של בה"ד 9, שישב ויעלו אותו לקו. לקחו אותנו לצריפין, וחילקו אותנו בין היחידות, בנו יחידות, גם יחידה שעלתה לרמת הגולן ואחת שירדה לסיני. אני הייתי בתור מש"ק מבצעים של הסמג"ד, עלינו לרמת הגולן, לקחנו מפילון כלים של איזשהו גדוד מילואים. איזה כלים היו? זה נקרא M50. זה כלים של תותחים 155 מילימטר, שיושבים על טובה של שרמן. עלינו עם זה לרמה, לא היה לנו אפילו בגדים היינו קיץ לגמרי, והיה שם קר, אבל עלינו והתארגנו כל הלילה, ובעצם רק בבוקר גמרנו את ההתארגנות, ומדובר על שבת בבוקר. איפה, באיזה גזרה הייתם ברמת? היינו בתל פרז. בשעה 2 בצהריים, התחילה הפצצה מאוד מאוד כבדה. כל הציוד שלי שישב על נגמש, על זחלם של הסמג"ד, קיבל פגיעה ישירה, וכל הציוד נשרף לי. אנחנו, למזלנו, היינו בעמדה שהיה בה הגנה, ככה שיכולנו להיכנס, נכנסנו פנימה, ובין לבין יצאנו החוצה כדי לראות. ציוותו אותי, כיוון שהזחלם שלי נפגע, ציוותו אותי לאחד הצוותים. הבעיה הייתה שהכלים היו ברמה כזאת נמוכה, שפשוט התותח לא עבד. אי אפשר היה לראות. בנוסף לזה, גם בכלל,
אנחנו היינו חלק מצוערים, חלק מקורס מפקדים, שהיינו בסך הכל 3 או 4, והשאר היו שלבתניקים. שלבתניקים זה חבר'ה שגיוס מגיל 20 ומשהו, היה להם רובי צ'כי, היה להם רובי צ'כי 7.62, והם קיבלו תחמושת 7.92, ככה שאפילו לא היו מסוגלים לראות עם הצ'כי. ישבנו שם וקצת הסוללה ירתה, וחלק מהזמן היינו בפנים, תלוי בהפצצות שהיו, גם היו הפצצות של מטוסים וגם של תותחים שירו עלינו. לקראת ערב, פתאום אנחנו שומעים ליד הכניסה לעמדה, אנחנו שומעים טנקים עוברים. התברר שהסורים עקפו את תל פארז ועברו ליד הסוללה שלנו שהייתה מאחורי תל פארז, והמשיכו הלאה לכיוון מערב. נעמדנו עם התותחים, מה שנקרא לכינון ישיר, זאת אומרת לכניסה לעמדה, ואמרנו אם הם נכנסים פנימה, אנחנו יורים בהם כינון ישיר. למזלנו הם רצו קדימה ולא קרה כלום, הם לא נכנסו. קצת יותר מאוחר אמרו לנו שיש הוראה לסגת. נכנסנו לתותחים, אני לא יודע אם אתה מכיר, אבל התותחים האלה הם יושבים, יש להם מאחורנית ממרפסת כזאת. זאת אומרת, תותחים פתוחים, זאת אומרת, אין להם בעצם כיסוי מכל הכיוונים, יש מהצדדים הגנה, ומלמעלה פתוח לגמרי. ישבתי שם בפנים, הייתי אחד מהצוות, ואני זוכר שהקור אימים התכסיתי באיזו סמיכה שמצאתי שם, והתכווצתי בפנים. בערך ב3 או 4 בבוקר, פתאום אנחנו שומעים צרורות של ירי. מתברר שנסענו כאיזה 3 קילומטר, ונכנסנו לתוך חניון לילה של סורים, של טנקים סורים. אני אתן קודם תיאור של מה שקרה בכל הסוללה, ואחרי זה את החוויה האישית שלי. הזחלם שהיה המפיק, המפקדה, עבר דרך אותו חניון, והיו שם 2 טנקים שהם הצטלבו הקנים שלהם ככה, והם נסעו וזה תלש את הקשתות של הזחלם. אבל הוא הצליח לעבור ללא פגע. אחרי כן עבר התותח הראשון, גם הוא הצליח, לקח להם זמן כנראה להתאושש בשביל זה, אבל הם ירו פגז אחד, שפגע והרג אנשים בתוך הזחלם, ואחרי זה כל שלושת האחרים נפגעו. אני הייתי בכלי האחרון, נהרגו שם 16 חבר'ה שלנו. אני הייתי בכלי האחרון, והתחילו לראות עלינו, פגע בנו פגז מלפנים, הייתי בטוח שהנהג נהרג, אבל אחרי זה התברר שהוא לא נהרג, אבל פגע לנו לפנים והתחיל האש. התותח היה מלא בבגזים של זרחן. בעצם כשהתפנינו מהעמדה, העמסנו את כל הבגזים כדי לקחת כמה שיותר, ואצלנו היה מלא פגזי זרחן. והדבר הזה התפוצץ לכל הכיוונים, זה היה אש נוראית והתפוצץ. עכשיו, כשראינו שמתחילה אש ופגע נפגע התותח, קפצנו, יש שם כאילו איזו מין מרפסת מאחורנית, לקחתי את הנשק, אחרי זה התברר שלי היה FN, שאני לקחתי כנראה של מישהו אחר, עוזי, וקפצנו ורצנו, אז ככה שכל המלחמה מה שהיה לי זה עוזי עם 2 מחסניות. זה כל הנשק שהיה לי במלחמה. רצנו החוצה, ומאיזשהו אינסטינקט רצנו שמאלה, כי מצד ימין היה לי תחושה שיש שם טנקים, ואז רצנו שמאלה, ולמזלנו התברר שליד הכביש
חפרו תעלה בשביל להעביר צינור מים. ואנחנו קפצנו לתוך התעלה והתחבאנו בה. אני הרגשתי ממש כמו בסרטים, שכדורים שורקים לי מעל הראש, אבל לא נפגעתי. והיינו, אני לא יודע כמה אנשים שם בתוך התעלה, וחלק התחילו ללכת אחורה כדי לחזור לעמדה. אנחנו היינו האחרונים. דרך אגב, אחרינו היו 2 משאיות של תחמושת, שלמזלם היה פאנצ'ר באחת מהן, ואז הם נעצרו כמה מאות מטר לפני הפגישה עם זה, והם ניצלו. הם חזרו חזרה לעמדה. בעמדה היה המגד של התותחנים, שהיה נקרא מסך, שהוא כאילו מפקד הסיוע החטיבתי, והוא ישב בעמדה שם, והם כולם עלו על טנקים, והוא הוביל אותם דרך הוודיות, והוריד אותם למטה. לא היה נראה לי שאנחנו ללכת חזרה, כי אמרתי, אם העצורים פה, אז הם בטח גם נמצאים בתל פארס, ולכן אני לא חוזר חזרה. אמרתי לחבר'ה, תחכו כאן, והתחלתי לזחול קדימה, לראות האם כדאי יותר ללכת קדימה או אחורה. עכשיו, אנחנו אפילו לא ידענו איפה זה מזרח ואיפה זה מערב. לא היה לנו שום מושג איפה אנחנו נמצאים. כשראיתי שהטנקים, אנחנו בעצם, כשאני זוחל קדימה, אני נכנס לתוך החניון של הטנקים, ויש שם את הטנקים של הסורים. חזרתי חזרה, עד שחזרתי, נשארו רק 2 חבר'ה. אחד מהם זה היה אחד שהיה בן מחזור שלי, שהיה שם, והיה עוד אחד שהיה איש חימוש שנפצע. והחלטנו שאנחנו נסוגים אחורה עד שיש מקום שאנחנו יכולים לעלות, ואז נחכה לראות איפה זה מזרח, איפה זה מערב, ונתחיל ללכת לכיוון מערב. למזלנו היה ממש לידינו תל היסטורי, חפור. הלכנו, אני חושב, 100-200 מטר אחורה, יצאנו מהתעלה, כי כבר לא ראינו את הטנקים, והלכנו לכיוון צפון, והקפנו את התל הזה, ואמרנו, בוא נחכה ונראה, אנחנו אפילו לא יודעים איפה זה מזרח, איפה זה מערב. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים מה זה. חיכינו עד לזריחה, 5-6 בבוקר, אני כבר לא זוכר מתי זה היה, וראינו את האור של הזריחה, אמרנו, אוקיי, אז עכשיו אנחנו יודעים איפה זה מזרח ואיפה זה מערב, אנחנו הולכים לכיוון מערב. התחלנו ללכת לכיוון מערב, והגענו עד לציר הנפט. התחלנו ללכת על ציר הנפט, ופתאום אנחנו רואים שלט נחל גשור. נחל גשור זה היה, אמרנו, אוקיי, אז ניכנס פנימה ונראה אם יש שם מישהו. התחלנו ללכת פנימה, ואנחנו רואים דגל ישראל. אמרנו, אוקיי, אם יש דגל ישראל, יש פה ישראלים. והתקרבנו ונכנסנו פנימה, והמקום נטוש. נטוש, אבל בצורה של ממש נטוש. זאת אומרת, כלי נשק נשארו שם, מפות, הכל בצורה, ואנחנו שם. איך שאנחנו נכנסים פנימה, 2 דברים קרו. אחד, ראינו, מצאנו שם עוד 2 חבר'ה. אחד היה צוער, ואחד שלבטניק, שמתברר שהיה קצין בצבא הרוסי, קצין טילים, בחור זהב. והיה שם מרכזי הטלפון. ניסינו להגיע כי הגענו לאיזושהי מרכזנית, אבל היא לא האמינה לנו לשום דבר ונתקעה את הטלפון. ניסינו להגיע להתקשר, שידעו שאנחנו פה וכל זה. בדיעבד, דרך אגב, היו בטוחים שאנחנו נהרגנו, והיינו רשומים כנעדרים. וחברים שלי, שהיו בפיקוד מרכז וכל זה, קיבלו דוח שאני נעדר.
דרך אגב, במקביל לזה, אח שלי היה בחטיבה הירושלמית בתעלה. ככה עכשיו ההורים שבכלל לא ידעו אפילו שעליתי לרמת הגולן. זה היה סיפור. בכל אופן, היינו שם בפנים, ופתאום אנחנו רואים טנקים סורים עוברים ליד היישוב. ברור שהתחבאנו שם, חיכינו שהם יעברו, למזלנו הם לא נכנסו פנימה. ואז החלטנו שאנחנו מתחבאים בחורשה, ליד הקיבוץ, ליד ההתנחלות, היה מרחק של כמה מאות מטר, היה איזו חורשה קטנה על גבעה, והלכנו לשם. הדבר היחידי שמצאנו אוכל, זה היה איזה גוש גבינה צהובה גדול, וזה היה מה שהיה לנו לאכול, אבל זה היה לא רע בהחלט. וישבנו שם וחיכינו שיעבור הלילה, מתוך מטרה. זה ברמת הגולן, משם ועד בעצם לירידה, זה הכל מישור פתוח. פחדנו לצאת ולהיחשף, אמרנו בלילה ננסה לעבור. ראינו מטוסים נפלו, ממש מרחק של 200 מטר, 300 מטר מאיתנו נפל מטוס. ראינו את הטייס צונח, אחרי זה התברר לי שהוא נפל שבוי וחזר חזרה. אבל המטוס נפל, ממש ידינו הרגשנו את החום מהפגיעה שלו. חיכינו עד הערב, ובערב התארגנו. כשהלכנו, היה לנו כבר מפה, זה היה מזל מתוך נחל גשור. הראשון הלך הצוער שהוא ניווט, אחריו הלך החבר שלי מהקורס, אחריו הלך הפצוע, הוא היה פצוע פנימי מההדף, וקצת גם ברגל היה לו פצע, אבל הוא הצליח ללכת, היינו צריכים לעזור לו. לקחנו גם את הנשק שלו ואני תמכתי בו, ואחרון היה אותו שלב בטניק, קצין הטילים, כן. והתחלנו ללכת, והלכנו במשך כמה שעות, ולמרבה ההפתעה חזרנו חזרה לאותה נקודה. התברר שעשינו סיבוב כזה, ופשוט חזרנו לאותה נקודה. זה כבר היה מאוחר. החלטנו שכבר לא נספיק לעשות את זה באותו יום, ולכן החלטנו להישאר באותה נקודה למשך עד ללילה הבא. במשך אותו יום ראינו כבר את הסורים מתחילים לסגת חזרה, ראינו אותם בתנועה, עדיין לא נכנסו לתוך היישוב. הסתתרתם ביישוב? לא, שוב בחורשה. בחורשה. חורשה, גבינה צהובה, נשק עם עוזי עם שתי מחסניות, ועם זה להילחם. אבל הם באמת לא התקרבו אלינו, והם עברו לידינו, ואנחנו, למזלנו לא קרה כלום. בערב השני עשינו את אותו דבר, אותו תהליך. הפעם זה כן הצליח, ירדנו עד לנחל יהודיה. ירדנו בנחל, תוך כדי ירידה, פתאום ראינו איזה טנק סורי, אחרי זה ראינו טנק סורי, אבל שקט לגמרי, לא ידענו מה קורה, אז נסוגנו חזרה ועשינו סיבוב שלם כדי לא להיכנס, לא לעבור לידו. ירדנו עד למטה, ולמטה היינו צריכים לטפס כדי לעלות. עלינו למעלה, היה לא קל, אבל הגענו לאזור לא רחוק מגשר אריק. עכשיו, לא ידענו, לי היה טרנזיסטור. ואנחנו כל הזמן, שאנחנו רואים איך הסורים מתקדמים וזה, אז אנחנו שומעים בחדשות שכוחותינו מתגברים ודוחקים, זאת אומרת, כבר לא האמנו לשום דבר שאומרים. ולכן לא היינו בטוחים, האם בגשר אריק, אולי גם סורים נמצאים. אז זחלנו לכיוון הכביש, התחבאנו ליד הכביש וחיכינו לראות מי עובר. ואז ראינו שיירה, וזיהינו אותה כשיירה ישראלית.
הרמנו, עשינו שלום, הם אפילו לא היו מבועלים, זאת אומרת, הם לא חשדו בשום דבר, ולמזלני גם היה ג'יפ שם של איזשהו קצין בתותחנים, שאמר, וואו, אתם לא יודעים, כל רמת הגולן מחפשת אתכם, כי הוא שמע את הסיפור. לקחו אותנו למפקד התותחנים בצפת, לפיקוד, ושם המט"פ, המפקד התותחנים הפיקודי, עשה לנו סקירה, שאל אותנו וביקש שנספר לו בדיוק מה היה ואיך היה, וסיפרנו לו את כל הסיפור, ואז שלחו אותנו לפילון, בעצם להתארגן. סיפות מחדש. אז זהו, אז התקשרתי פעם ראשונה להורים, ואמרתי להם שאני ברמת הגולן, ואמרו לנו, תשמעו, אתם יכולים, אבל אתם לא חייבים לחזור חזרה ליחידות, אתם יכולים לרדת חזרה לבה"ד 9. הפצוע נלקח מיד, עוד לפני שהגענו לפיקוד, נלקח, ואמרו לנו שהוא נפצע בבטן בפנים, ועם עוד כמה שעות הוא היה מת. כי גם אחד הדברים, הוא היה צמא כל הזמן, נתנו לו את כל המים שהיה לנו, נתנו לשתות, ומתברר שאסור היה לתת לו לשתות, שזה פגע, אבל למזלנו באמת יצא בנס מהפגיעה הזאת. אז שניים, אני ואותו אחד שהיה מהקורס שלי, אנחנו החלטנו שאנחנו חוזרים חזרה ליחידה, צרפו אותנו לסוללות האחרות, סך הכל עלו מבה"ד 9 3 סוללות, אז אנחנו ציוותו אותנו לסוללות שהיו באזור של צפון רמת הגולן. הצטרפנו אליהם והתחלנו לירות, חטפנו כמה פעמים אש נס שהיו לא רחוקות איתנו, ממש הייתי עם שכפ"ץ, וחטפתי רסיסים בשכפ"ץ מהירי. סתם איזו חוויה שולית. באיזשהו שלב היינו צריכים לדלג. אתה לא מהתותחנים, אבל לדלג המשמעותו, כיוון שהאש שיורים עלינו מתקרבת, תעברו לעמדה אחרת שהיא קצת יותר רחוקה. אחד הדברים שיש בתותחנים זה מוטות. תוקעים מוטות ברזל שבעזרתם עושים את הכיוון, זאת אומרת, עם המכוון מסתכלים, רואים כי יודעים בדיוק את הזווית שהמוטות האלה, שני מוטות, מה הזווית שלהם, ומשם עושים את הכיוון. והמוטות האלה סתם בזנצים. והמפקד הצוות אומר לי, עכשיו אנחנו רואים שההפגזה מתקרבת אלינו. זאת אומרת, אנחנו רואים שעושים מישהו עושה לנו טיווח. ואז מקבלים פקודה, ואז הוא אומר לי, רוץ תביא את המוטות. ואז היה לי מין, האם אני רץ להביא את המוטות, או לא רץ להביא את המוטות. זה פשוט, הייתה פקודה מטורפת. זה מרחק של 100 מטר בערך, לכל כיוון. ואני רואה איך הפגזים מתקרבים. ואמרתי, אני חייב לרוץ להביא. ורצתי והבאתי, וזו הייתה הנקודה שהרגשתי את הרסיסים פוגעים בשכפ"ץ, אבל זה היה מין הרגשה של, זה לא הזמן לסרב פקודה. המשכנו קדימה לסיירות נוספות, ואז כיוון שהיו עודף אנשים, בגלל שהצטרפו עוד אנשים מבה"ד 9, החליטו שאחת לשלושה ימים אתה יורד חזרה לפילון, מתרחצים, אוכלים, נחים וחוזרים חזרה. וירדנו חזרה לפילון, ואיך שירדנו הייתה הפריצה פנימה לסוריה. אז אנחנו ישבנו בפילון בזמן הפריצה עצמה, ואחרי כן, אחרי יומיים, עשו עוד סבב כזה, ואז נכנסנו פנימה לסוללה
אחת הסוללות של הגדוד. גם שם ירו עלינו, המטוסים הפציצו בסביבה שלנו, ראינו ממש מטוסים שעוברים נמוך מאוד מעלינו, וגם הפצצות של תותחים. אנשים גם נפגעו, בסוללה שלי פחות, בסוללה לידינו נהרגו כמה אנשים. ואז הגיעה ההוראה שאנחנו צריכים, זה עוד היה לפני סוף המלחמה, אבל ממש ביומיים שלושה האחרונים, שאנחנו צריכים לרדת חזרה, העלו את הגדוד שהתותחים היו שלו, ואמרו, אתם תחזרו חזרה כדי להמשיך את הקורס. כי היה חוסר בקצינים וחוסר במפקדים, ורצו שאנחנו נמשיך את הקורס. אז ירדנו למטה, לבה"ד 9, אז נסעתי הביתה ליום, חזרתי חזרה, ואחרי כמה ימים הורידו אותנו להשלים את הקורס מפקדים, שבעצם זה לא היה השלמה של קורס מפקדים, אלא הכנה לבה"ד 1. ואז ירדנו לבה"ד 1. כשהייתי בבה"ד 1, החליטו שמחפשים, כי החבר'ה שנסוגו חזרה לתל פרז, היו 2-3 עדיין נהדרים, והחליטו שצריך לחפש אותם. ונסענו לשם, ובדרך לשם, אתה יודע מה זה גשר עירי? גשר עירי זה הגשרים שבמקום לעשות גשר מעל זה, עושים כאילו דרך והנהג הנונון שלנו נרדם, ועשינו תאונת דרכים. אני נפצעתי בפנים כזה צלק, כזה פצע לכל האורך, ופינו אותנו לטיפול, ובעצם לא הגעתי עד היחידה, למרות שיש לי צילומים שמישהו שם צילם של התותחים הפגועים, שזה היה מאוד מרשים. עד היום יש שם מצבה, אבל קצת צפונית למצבה עדיין אתה רואה שיערים של התותחים, זאת אומרת שלדים של התותחים. זהו, אז יצאנו לבה"ד 1, אני הייתי כזה עם תפרים ותחבושת, ושאלו אותי, נו, מה קרה לך? אמרתי, נפצעתי בתעלה. אבל זהו, אז עשינו קורס את בה"ד 1, ואחרי זה עשינו את השלמה חילית. גם בצריפין, בשבטה, בעובדת, בכל המקומות האלה. וזה קורס יחסית ארוך ולא קיצרו אותו. כשסיימנו, שלחו אותי להיות קצין מודיעין במפקדת תותחנים פיקוד דרום. התחלתי בתור עוזר, ואז עזב שם הקצין המודיעין עצמו. אני החלפתי אותו, למרות שהייתי צעיר ועוד לא הכרתי ולא למדתי, אבל הייתי קצין מודיעין של מפקדת תותחנים עד השחרור שלי. במילואים הציבו אותי באחד הגדים בתור קצין מודיעין. במלחמת הלבנון הראשונה, הייתי באותו זמן בקיבוץ, בלהבות הבשן, ולא גייסו אותנו בהתחלה, אבל כעבור כמה ימים גייסו אותנו, ורצו שנעבור מצפון לביירות. ומה שעשו זה שהעלו את כל שני גדודים, לא את כל האגד, אבל שני גדודים במפקדת האגד, על אונייה של צים, אוניית מסע, ושטנו לנמל ביירות. נכנסנו לתוך נמל ביירות, במרחק של 200-300 מטר מהמחבלים. ירדנו
מהאונייה, והתחלנו לנוע, באמת, איך זה היה נס שלא ירו בנו ולא שום דבר. נענו צפונה עד לג'וניה, ושם פרסנו. בעצם משם ירינו לכיוון של ביירות ולכיוון של המחבלים. סך הכל לא נפגענו שם. הנפגעים היחידים בכל האגד היו שניים שרבו והלכו מכות, ועם בקבוק שבור חתכו אחד את השני. זה היה הנפגעים היחידים במלחמה. אבל אני הייתי יחד עם הסיירת של האגד, ועשינו שם טיולים בכל ערי השוף ובכל זה, שזה הייתה, גם כן היה מאוד מאוד מעניין. וכעבור כמה שבועות חזרנו חזרה לארץ. גם דרך הים? לא דרך הים. בקרקע, אבל באותו זמן זה עוד לא היה כל הפחדים של מטעני צד וכל הדברים האלה, אז עברנו את זה יחסית בקלות, באוטובוס, אם אני לא טועה, זה היה באוטובוס שנסענו, וזה היה בסך הכל עבר בשלום. זהו. טוב, בואו נחזור רגע למלחמה, אין ברירה. אתה בעצם משרת, מוצב במלחמה ביחידה שאתם לא מכירים כמעט אחד את השני. זה מדהים, כי החבר'ה שהלכתי איתם, זה חבר'ה שהכרתי אותם לכל המלחמה 24 שעות, מהרגע שנפגשנו פעם ראשונה ועד שהתפזרנו. אני תכף אחזור לשאלה שלך, אבל למשל, את אותו בחור של גם השלוותניק וגם הבחור החימושניק, לא פגשתי ולא הכרתי. את הצוער יצא לי עוד להיפגש בצבא, והבחור מהקורס שלי, אני בוודאי הכרתי אותו, ואת האחרים, אני אפילו לא ידעתי איך להגיע אליהם. ובאיזשהו שלב מתקשר אליי חבר, ואומר לי, תשמע, יש תוכנית של ירון אנוש, והוא מספר מישהו שהוא היה חימושניק במלחמת יום כיפור, תותחנים, והוא מחפש את החבר'ה שהצילו את החיים שלו. והרמתי טלפון ודיברנו, ואחרי זה נפגשנו. וזה היה פשוט משהו, מתברר שהוא כן חיפש. אני לא חיפשתי יותר מדי, אבל לא עשיתי יותר מדי מאמץ. ואז התברר שהשלוותניק הזה נפטר, התקף לב, משהו כזה. ודיברנו והתכנסנו, ואחרי זה היה גם ראיון בארץ, עשו ראיון, ואחרי כן רצו גם בטלוויזיה, אמרתי, מבחינתי זה כבר יותר מדי, ואמרתי לבחור השני, לך אתה, תתראיין בטלוויזיה. אז היה שם איזשהו, ראינו אותו על מה שקרה. זהו, אבל באמת אנשים, אנחנו לא מכירים עכשיו, בימים אלה ממש התארגן בפייסבוק, גיל שרון מכאן הוא מכיר את כל הקשרים והכל, שהתחלנו לדבר על מה קרה וכל אחד מספר מה קרה לו, כי לא רק זה, גם בקורס עצמו, אנשים שמהקורס, כל אחד הלך למקום אחר. אז מצד אחד אנחנו היינו במקום שלא הכרנו אף אחד, ומצד שני הם התפזרנו והיינו במקומות שונים, האנשים מאותו קורס. אתה יודע מה, מישהו אמר שהגדוד שלנו זה נקרא הגדוד הנעלם, כי אף אחד לא מכיר שקיים גדוד כזה. שאלת אותי איך קראו לגדוד. אין לי מושג איך קראו לגדוד. זה גדוד של בה"ד 9. אם היה לו מספר, לא היה לו מספר, אין לי מושג. מי היה מפקד הגדוד, אתה זוכר? כן, עמי בן עמי. עמי בן עמי? כן, הוא היה מפקד היסוד, מפקד הקורס קצינים בבה"ד 9. עמי, בן עמי משהו, אבל אני לא זוכר את השם פרטי. אבל לא ראיתי אותו. לא ראיתי אותו לא לפני ולא אחרי. אני רק מכיר אותו, כי אני בתותחנים, אז אני מכיר אותו. אבל לא היה. אתה שואל אותי מי היה, למשל אני אנסה להיזכר מי היה המפקד הסוללה שישבתי בה. אני לא בטוח.
תשמע, הגענו לשם ביום שבת בצהריים, ביום ראשון בצהריים קרה מה שקרה, וביום שלישי בעצם כבר עברנו למקומות אחרים. זאת אומרת, במקרה הטוב, אולי ראיתי אותם איזה ערב, הם כולם עסוקים, כולם לא מכירים. זה משהו מאוד, אני חושב שזה משהו מאוד ייחודי, שלא היה חוויה של אף אחד אין. כולם מדברים על החוויה שבעצם המלחמה זה עם החבר'ה, ואתה מרגיש מחויבות, אלה אני לא הכרתי אותם. הלכנו, ואני בעצם לא הכרתי לא את החיבושניק, ולא את השלבטניק, ולא את לא הכרתי אותם. אבל תכף נדבר על התקופה שהייתם חמשתכם, אבל לפני זה, מתארגן גדוד חדש, אתם עולים, ולא מכירים אחד את השני כמעט, ומתארגנים למלחמה ונדרשת עבודת צוות, איך זה נעשה? כן, אתה יודע, כל כך הרבה עבודה יש, אתה לא מתחיל לעשות כל מיני שיחות נפש וכל דברים כאלה. אומרים לך, אתה שייך להם. אני הייתי על הזחלם של הנגמ"ש, ברגע שהוא התפוצץ, אמרו לי, תצטרף לצוות הזה. הצטרפתי לצוות, אמר לי המפקד הצוות, טוב, תעמוד שם, בוא תעזור לי לסחוב פגזים. סחבתי פגזים. אין שיחות נפש, אין שיחות מאיפה אתה, למה אתה, תשמע, חבר'ה בני 19, זה לא איפה שאנחנו היום. וגם אחר כך שאתם לוקחים 3 ימים, אתם מסתובבים שם, מחפשים את הדרך. זה היה יומיים, לא דיברתם שיחות אישיות, כלום? לא זכור לי. ומה חושבים? איך התחושה? איך... זאת אומרת, בצורה מפתיעה, ואני אומר, אני בעצמי לא מאמין, לא פחדתי, לא הרגשתי שום לחץ. היה לי, מה שסיפרתי לך על הטרנזיסטור, שבעצם הבנתי שאי אפשר לסמוך על מה שאומרים שם. אני אפילו מפתיע את עצמי, שאני אומר, אני לא זוכר שפחדתי. בלילה, אפילו לא שמרנו, נשכבנו, הלכנו לישון. כי הייתה תחושה של מה אנחנו יכולים לעשות. אם יגלו אותנו, יעלו עלינו, מה אנחנו יכולים לעשות. באופן טבעי, מי שתפס פיקוד על החמישייה, זה היה צוער? כן, לא אגיד בפיקוד, כי זה היה די בהסכמה, אבל הוא ניווט, כן, הוא ניווט, הוא כאילו היה מומחה לניווט, למרות שהוא לא הצליח. למרות שהוא לא הצליח, אבל גם בלילה השני זה היה הוא. והקשר עדיין היום נשמע לי, אחרי שנוצר הקשר מחדש? לא. לא. הבחור שהייתי בקורס נפטר לפני כמה שנים. לא נשמר קשר, יש לי את הפרטים שלו, אבל לא נשמר קשר. לא היה על בסיס מה, למרות שנפגשנו, כן, זה לא היה בסיס של איזשהו חיבור או משהו כזה. טוב, והשתחררת מהצבא והתחלת ללמוד בטכניון? כן, למדתי טכניון הנדסת חשמל, הנדסת אלקטרוניקה. הייתי בהתחלה, אחרי שסיימתי, הייתי בירושלים בבית ספר לרפואה, עבדתי כמהנדס, ואז התחתנו, עברנו לקיבוץ ושם עבדתי מפעל להבות, לכיבוי אש, עבדתי שם. עזבנו שם מיד אחרי מלחמת לבנון הראשונה, והצטרפתי לחברת תלרד. אתה מכיר? חברה שעוסקת בתחום של תקשורת. כן, חברה ידועה. כן, והייתי שם, התחלתי בתור מהנדס פיתוח, אחרי כן ראש צוות, אחרי כן ראש פרויקט, אחרי כן הייתי מנהל ראש אגף פיתוח, הייתי סמנכ"ל בתחום, מערכות עסקיות, זה בתחום הפרטי. הייתי שם עד מ-82, 83 עד 95,
ואז נשלחתי מטעם טלרד לנהל את החברת הבת בארצות הברית. היינו שם 3 שנים בלונג איילנד. כבר היו לי 4 ילדים. ואז חזרתי לארץ ומוניתי להיות מנכ"ל של חברה בשם ארדקום, חברה ציבורית שעוסקת בתחום של תקשורת נתונים. עזבתי שם ב-2007 והקמתי חברה בתחום של עיבוד אוטומטי AI של אולטרסאונד של הלב. חברה עד היום פועלת, אני בבורד שלהם, אני הייתי גם מהמקימים והייתי הצ'רמן עד לפני כמה שנים. ומאז הקמתי עוד חברה, אבל היא נסגרה, ובעצם עזבתי את זה ממש בשנתיים האחרונות. אני במשך כל התקופה עסקתי בצילום, היו לי תערוכות, וגם עכשיו אני עוסק ואני מקווה שיהיו תערוכות בקרוב. חזרתי לפול טיים לדבר הזה. הייתה תערוכת צילומים גדולה בתל אביב, לא מזמן. היית שם, השתתפת? כן, לא השתתפתי בזה, לא. מה עוד? אני מניח שאני יחד עם המדען הראשי, אני מקווה שנקבל משהו במדען הראשי, בוחן תוכניות או משהו כזה, אז נחזור לזה, אבל... נחזור רגע לגיוס לתותחנים. אתה אמרת שאתה רצית להתגייס לצנחנים וזה... בצבא, פעם ראשונה אתה פוגש את ארץ ישראל. בצנחנים היית פוגש ארץ ישראל אחרת, ובתותחנים פגשת ארץ ישראל אחרת. איך היה המפגש בתותחנים? לא, זאת אומרת, אני מבין למה אתה מתכוון, לא הייתה לי, אני מסתדר עם כולם, אני גם בא מירושלים שזה מקום שהוא לא אליטיסטי, אמנם למדתי בבית ספר שהוא אליטיסטי, אבל בסך הכל גרתי בקריית יובל, גרתי בקריית משה, שזה, אתה רואה, את כל סוגי האוכלוסיות. ואני הסתדרתי עם זה טוב מאוד, לא הייתה לי בעיה. לא היה איזה הלם, שוק או משהו, ממש לא. הפתעה או... ממש לא. השתלב ויפה. טוב, אני חושב שזה חיסינו. לסיכום, איך המלחמה הזאת עשתה לך משהו, השאירה, למדת ממנה איזה לקח, משהו... תראה, כל החוויה, בכל חוויה באמת מיוחדת. כן, בצורה מוזרה, כמו ששאלת, איך הרגשתם שישבתם שם? אמרתי לך שלא פחדתי. אז מצד אחד, לא הרגשתי שזה, אם אתה מדבר על הלם קרב או על... אני לא מרגיש שעברתי איזשהו דבר כזה, ואני לא מרגיש את זה גם היום. אבל מה שנכון, בדיעבד כשהסתכלתי, אני לא צחקתי שנה שלמה. אז כנראה שזה כן השפיע עליי במידה מסוימת. אבל לא יכול להגיד שזה השפיע עליי ברמה של תפקוד או ברמה של זה, אבל אני מוכרח להגיד שאחרי כן, גם בתור מנכ"ל, כשהייתי נתקל בבעיות, הייתי אומר, וואלה, אם אני עברתי את מה שעברתי ביום כיפור, אני אעבור גם את זה. נתן לך כוח. כן, זה נתן לי כוח ואת האמונה שאני יודע להסתדר. טוב, תודה רבה. אני עכשיו מפסיק.